שלום לכל המאזינים, כאן דניאל אסור. הערב אנחנו נדבר על דברים מאוד מאוד חשובים. סדר עולמי חדש, שוב פעם נצטרך לדבר קצת על נבואות ועל אחרית הימים. אני רוצה להתחיל ולספר לכם שמה שכתוב, מצפון תיפתח הרעה כל יושבי הארץ, היא אמנם נבואה רעה, אבל נבואה רעה איננה חייבת להתגשם. הנבואה תלוית תשובה של כלל ישראל, וכבר הזכרתי שהצפון המדובר הוא הצבא של הסדר העולמי החדש, שנמצא ביבשת הקוטב הצפוני מחד ובאנטרטיקה מאידך. יבשת הקוטב איננה שייכת כיום לשום מדינה בודדת, הקוטב שייך לאומות המאוחדות, ומעבר לקו רוחב 60 לא ניתן לאף אדם או גורם לעבור ולראות, מפני ששם התבסס הצבא העולמי של הסדר העולמי החדש. מאזיני היקרים, אנחנו חייבים להבין שלא נותר לנו זמן כלל, ואנו חייבים להתעורר, להרים את התדר אל האלוקים, ולשוב בתשובה שלמה אל השם אלוקי ישראל אבינו שבשמיים, שמחכה לנו אלפי שנים, ולעשות זאת מהר מהר בלי שום משחקים. מאזיני היקרים, אינני בא להבהיל או להפחיד, ההפך הוא הנכון, אני בא לעורר אתכם, להינצל ולהציל את משפחותיכם ויקיריכם בעוד מועד, כי רק מי שישוב אל השם ינצל. הצרה קרובה מאוד, מפני שעוד מעט קט, לא רק באמריקה או באירופה, אלא גם כאן בישראל, גם כאן אנחנו נמצאים במצב מאוד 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 לא טוב. הצרה, כשאמרתי, בכל העולם כולו, מהר מאוד יהפוך למרקחת גדולה אחת של אנדרלמוסיה, מתוכננת ומהונדסת היטב על ידי מנהיגי הסדר העולמי החדש, שלא די שהם מממנים את האנרכיזם כדוגמת אנטיפה בארצות הברית, אשר ממומנת על ידי צורוס הרשע שמשלם לאנרכיסטים כסף על מנת להרוס את השלטון המקומי בארצות הברית, ומעוררים בכוונת מכוון את האנשים לצאת להפגין נגד השלטון המקומי על מנת להעסיק את כולנו בהתמודדות ובסכסוכים פנימיים אינסופיים, אלא שבינתיים באיגוף אנכי, מבלי שנשים לב, הצבא של הסדר העולמי החדש, שאומן להיות אכזרי, לא מוסרי ופרובוקטיבי, השתחל פנימה אל תוך מערכות האכיפה המקומיות בכל מקום בעולם, כאילו על מנת ללמד את השוטרים המקומיים, גם בישראל, כיצד להשתלט על פורעי חוק בשיטות אכזריות, לא אנושיות ובוודאי לא יהודיות. אט אט בהדרגה אנו מוצאים את מערכות אכיפת החוק מוחלפים בצבא סמוי של הסדר העולמי החדש, אשר דאגו להתחפש במדי השוטרים המקומיים ולהזדחל פנימה אל תוך מערכת האכיפה המקומית. כבר קיבלתי מספר עדויות לכך שחיילים זרים אמריקאים נמצאים בתוכנו, רבים כנראה צבא פימה, שצבא של האומות המאוחדות, הגיעו מכבר לנמל חיפה וכנראה שוהים במקלט תת-קרקעי, אולי בגן הבאיים המוגן מפני הפצצה אטומית, ומשם יוצאים אט אט ללמד ולהתמזג בתוך מסגרות האכיפה המקומיות. במורות האחרונים של האכזריות הפרובוקטיבית מכוונת איננה נובעת מסדרת טעויות. מה שאנחנו רואים פה, פתאום שוטרים מתנפלים באכזריות על מסכה שאיננה על האף או בלי מסכה, ופשוט מאוד מפרקים את העצמות. מדיניות זוהי מדיניות שמטרתה לקומם אתכם האזרחים ולהיכנס במתקומים בתוקף ובאכזריות ולהצדיק את הדיקטטורה והשתלטות של צבא הסדר העולמי החדש בישראל. וכך בכל מדינות העולם שחתמו על אג'נדה 21 בשנת 1992 ומחויבים לה. כפי שהזכרתי קודם, האג'נדה 2030, שגם עליה חתומות אותן המדינות עצמן, ובכללם ישראל, תכליתה לזרז
את התהליכים ולהשיג את מטרתם כמה שיותר מהר, בכללם חיסונים, קורונה, מפולת כלכלית, מלחמות וכולי. ידוע לנו שהמלל מקיים קשרים עם הפדרל גוברמנט בארצות הברית, מי שאחראי על הפמה, שם כאלף מחנות ריכוז, הייתי אומר, בארצות הברית. ולמעשה, גם בארצות הברית, כל ההפיכה שם מהונדסת ומתוכננת כדי שבסופו של דבר יוכל הפדרל גוורמנט ליצור הפיכה צבאית, ותהיה לזה צידוק חברתי. כך גם בישראל פועלים, וכל מי שיצא להפגנות נגד השלטון ייתקל באלימות קשה מצד השוטרים. האמת היא שמי שיוצא להיאבק או לנסות לשנות לא הבין כלל, א', שאנחנו לא הריבון, אלא שהריבון זה הקדוש ברוך הוא בלבד, ב', שגם השלטון המקומי לא יוכל לשנות את הסדרים שלו. פשוט מאוד השלטון המקומי מסונדל ומחויב ל-CFR ול-CIA שאוכף את האג'נדה של ה-CFR בארצות הברית של הסדר העולמי החדש, ולכן אנחנו צריכים לקיים עצרות תפילה, עצרות תשובה, ולזעוק לקדוש ברוך הוא לבטל את הגזרה המרחפת, וכמובן לעורר את עם ישראל שיחזור עם עת צרה אל יעקב, אז ממנה יבשר. רציתי לציין שבתנ"ך, בעובדיה הנביא, פרק א', פסוקים ח' עד כ', מדובר על התקופה שלנו. אני רוצה להקריא את הפסוקים, כיוון שחילות זרים נכנסים לפה, במסווה של שוטרים, למעשה מדובר ב... חילות מיומנים ואכזרים. הלא ביום ההוא נאום השם, ועבדתי חכמים מאדום ותבונה מהר עשיו, וחתו גיבוריך תימן, למען יקראת איש מהר עשיו מקטל. מחמס אחיך יעקב תחסך בושה ונחרט לעולם. ביום עומדך מנגד, ביום שבות זרים חילו, ונוכרים באו שערו, על ירושלים ידו גורל, גם אתה כאחד מהם. ואל תירא ביום אחיך, ביום נכרו, ואל תשמח לבני יהודה ביום עבדם, ואל תגדל פיך ביום צרה. אל תבוא בשער עמי ביום עידם, אל תרא גם אתה ברעתו ביום עידו, ואל תשלחנה בחילו ביום עידו. ואל תעמוד על הפרק להחריט את פליטה, ואל תסגר את שרידיו ביום צרה, כי קרוב יום השם על כל הגויים, כאשר עשית יעשה לך, גמולך ישוב בראשך. כאשר שתיתם על הר קודשי, ישתו כל הגויים תמיד, ושתו ולאו, והיו כלא היו. ובהר ציון תהיה פליטה, והיה קודש, וירשו בית יעקב את מורשיהם. והיה בית יעקב אש, ובית יוסף לעבר, ובית עשיו לקש, ודלקו בהם והחלום, ולא יהיה שריד לבית עשיו, כי אדוני דיבר. ועלו משיהם בהר ציון לשפוט את הריסיו, והייתה לאדוני המלוכה. עובדיה, פרק א', פסוקים ח' עד כ'. אנחנו רואים כרגע בשערי בת עמי מגיעים כל מיני חילות זרים של הסדר העולמי החדש, ואנחנו תוהים מה מטרתם ולמה הם כאן, אבל אנחנו רואים אותם משתתפים בכל מיני פעילויות, המדים שלהם לא נראים בדיוק אותם מדים, והאכזריות שלהם נראית אכזריות למודת מלחמה כלפי האזרחים בישראל. אני קיבלתי מסר מצדיק בעילום שם שכתב, סדר העולמי החדש עובר דרך העלאת משטר, צדיקה בעילום שם, סדר העולמי החדש עובר דרך העלאת המשטר המוניציפלי שעוקף ובעצם מבטל את הסמכות המשטר המדיני, כאשר המוניציפלי
שולט לכאורה, והאיגוד הישיר שמעל המשטר המוניציפלי הוא המשמש כמקור הסמכות וכמכתיב מדיניות העל, וזה האום. זאת אומרת שכוחות האום הם אלה שמכתיבים את האג'נדה. לכוח השיטור המקומי. המעבר לצורת המשטר הזו מתבצעת כבר שנים רבות, וכדי שהמעבר לא ייתקל בהתנגדות הוא מתבצע בשטח לאט ובהדרגתיות. רוב התשתיות, בעיקר התשתיות הטכנולוגיות ותשתיות כוח האדם, כבר מוכנות מזמן ופועלות בשטח. למעשה חלקם עדיין מותקנות כמו G5, ושלא יספרו לכם סיפורים, כי אכן מדובר ב-G5. וגם שר התקשורת מודה בכך שעד שנת 2024 כל מדינת ישראל תהיה מרושתת ב-G5 ובערים חכמות. זה מתבצע בזמן שאנחנו אזרחי העולם מנהלים ויכוחים, חיכוכים, מהומות וריבים ברשתות החברתיות שאותם מתכננים הקימו עבורנו, במיוחד כדי שנוכל אחד את השני באותם רשתות חברתיות, ונהיה מאוד עסוקים בהתנצחויות ובהתקדשויות בזמן שהם נערכים אקדמית, מנהלית, טכנולוגית, טכנית, פיזית ובעיקר רעיונית, מבלי שנפריע בתוכנית רחבת ההיקף לשינוי משטר. שלבי ההכשרה הרעיונית והמקצועית במכונים השונים של קרנות הפילנטרופיות השונות במרכזים האקדמיים, מטעם ובמנגנון התעמולה שהמתכננים מחזיקים בו ברחבי העולם, נסתיימו מזמן. עכשיו שלבי הביצוע האחרונים ליישום מוחלט של שיטת המשטר החדשה, וגם עכשיו מועטים מדי ערים להתרחש תחת אפם ומתוך מיעוט האנשים הערים. נקרא את זה כך, אני מקריא את זה, אז אני אחזור את זה. עכשיו שלבי הביצוע האחרונים ליישום מוחלט של שיטת המשטר החדשה, וגם עכשיו מעטים מדי ערים למתרחש תחת אפם ומתוך מיעוט האנשים הערים, מיעוט קטן יותר הם אלה שיודעים לנתח ולראות את התמונה הגדולה, הכללית, את צירוף כל או רוב חלקי הפאזל. מי שחושב שעדיין ניתן לעצור את תוכנית הגלובליסטים בכוח הטבע, כלומר בעצמנו, אינו אלא טועה. לא זו המלחמה הנכונה. כדאי לזהות מהי המלחמה הנכונה בתוך המערך המלחמתי האדיר והמסועף, וכדאי גם לדעת מה האופן הנכון להילחם לאחר שמזהים את המלחמה הנכונה. הם יודעים זאת, הם יודעים שאיננו מזהים מהי המלחמה הנכונה, והם גם יודעים שלא התחלנו לנסות לזהות את המלחמה הנכונה בזמן הנכון. הם גם יודעים שאלה מאיתנו שכן מזהים את המלחמה הנכונה לא משכילים לזהות את האסטרטגיה הנכונה להילחם באמצעותה. כל עוד נמשיך לטעות ולתפוס עצמנו כריבון, נמשיך לטחון את אותם המים התכונים שגם אותם אדריכלי הסדר העולמי החדש טוחנים. אנחנו לא הריבון. זה לא העולם שלנו. אנחנו אורחים בעולם הזה. ויש לעולם הזה ריבון. הוא הרבה הרבה מעל הטבע. השם אלוקי ישראל. לתשומת ליבם של בני אדם המנסים לאתר את המלחמה הנכונה ואת האסטרטגיה הנכונה להילחם באמצעותה, השם הוא האלוהים. כל דבר אחר אינו אלא לוחמה ומרד בו יתברך. עוד מסר שקיבלתי מצדיק נסתר, פרשת פנחס, תש"פ, שולח אליי. עם ישראל, התבוננו וראו, אלו הם הרגעים האחרונים שהשכינה הקדושה נאספת אל ארץ הקודש, ומכינה עצמה לשוחח בכנפיה על עם הקודש בארץ הקודש לקראת הבאות מכל רשעי הדור הנאספים עליו מכל עבר להרע, והנותרים שהתעקשו להישאר בגולה יישארו ללא שמירה והגנה, ואחר כך תאסף המלכה הקדושה אל ביתה בהר המור בגבעת הלבונה, ותכין עצמה לקבל את מלכה, הוא המלך העליון אלוקי ישראל, ובשעה שהתחברו המלך והמלכה כאחד בהר המוריה, שאו גישג על נביאו, ומי לא יירא, ומי לא יפחד בכל הבריאה. אבל עד אז, כולנו בני המלך והמלכה צריכים לחזור בתשובה שלמה, מכל כוחנו. וחלק עיקרי בכך, וכהכנה לגאולה, הוא עזיבת הגלות ועלייה לארץ הקודש,
לקראת קבלת משיח השם שיגאלנו ויכשירנו לקבלת מלכות השם עלינו במהרה בימינו אמן. כך כותב אותו צדיק נסתר. למעשה אני רוצה להקריא הגם שאדם שכתב איננו אדם ראוי, אבל כל פנים הוא כתב כאן דברים נכונים, ואני אצטט אותו. הגיע הזמן שתבינו מה קורה ברחוב. פרסם משרד הביטחון שרשות החירום הלאומית, רחל, ששייכת למשרד הביטחון, מקיימת שיחות עם ארגון הצבאי פימה האמריקאי. ארגון פימה הוא ארגון צבאי, אבל הוא לא הצבא האמריקאי. צבא פימה הוא צבא שנבנה לאורך שנים בכדי לקחת את השליטה על הרחובות בארצות הברית, אחרי שיתחיל הכאוס המהונדס. צבא פימה הוא זה שאחראי לבניית מחנות בכל רחבי ארצות הברית. יש שם כבר למעלה מ-1,000 מחנות, והוא כפוף למשרד לביטחון פנים של הממסד האמריקאי. בשבוע האחרון התחילו להתפרסם המוני סרטונים על אלימות משטרתית חסרת פרופורציות כנגד אזרחים מהשורה, על כלום ושום דבר. ברבים מהסרטונים נראים שוטרים ללא תגיות שם, כמחויב בחוק. מעדויות של אנשים נמסר כי חלקם הגדול של השוטרים נדמה כי אינו דובר עברית כלל. בחודש האחרון מגיעות עדויות רבות על ספינות וצוללות אמריקאיות שפורקות חיילים בנמל חיפה ובעוד מקומות, בעיקר בשעות הלילה. לפני כשבוע שאלתי על גבי פוסט, מדובר בשבתאי אב שמדבר, כן? איפה מסתתרים כל החיילים האלה שנפרקים מהאוניות ועבור מה הם מגיעים לפה? אז אני הייתי רוצה לענות לשבתאי אב, כנראה שהם מסתתרים במקלט התת-קרקעי בגן הבאיים, יש מקלט תת-קרקעי מוגן מפני הפצצה אטומית של הסדר העולמי החדש. הבאים ידועים כאנשי הסדר, עולמי. לפני כ3 שנים כתבתי לכם את המאמר חיילי הלגיון סדר עולמי חדש. סיפרתי לכם שיקרה פה תהליך איטי ובלתי מורגש. תהליך בו יוחלפו השוטרים שלנו בשוטרי הסדר העולמי החדש. כיום בישראל נמצאים לקראת סיום הבנייה 3 מחנות שכאלה, ובנוסף למתקן צהרונים שפונה. צפו בסרטון המצורף, הוא ילמד אתכם מי אילו צבא פימה. דבר אחד לא מדויק בסרטון, אף אחד לא יחלה במתקנים סרבני חיסון. המתקנים נבנו לקראת המלחמה הקרובה, מלחמה שתתחיל בסוף החודש הבא, במלחמה יפלו טילים על כל מדינת ישראל, מה שידליק מלחמת עולם וטילים על כל העולם. אני מניח שמה שכתב כאן שבתאי אב הוא לא כל כך מדויק, אבל כנראה שהטילים האלה התחילו רק כאשר יפעילו את תוכנית המאה, כאשר טראמפ ונתניהו יחליטו על סיפוח חד צדדי, כפי שמהם החיזבאללה מצפון תיפתח הרעה, שם לעצמו את זה כגימיק מתוך התנ"ך שלנו בצורה צינית. והם מתכננים בעצם טילים ומלחמה ברגע שהתרחש פה סיפוח. הטילים יהרסו לכם את הבתים, כותב שבתאי אב, הרבה יהפכו לחסרי דיור, כאוס ישתולל ברחובות. ואז ממשלתכם הנדיבה תציע לכם מחסה והגנה ממשלתית בתוך המחנות שהיא בנתה. כמו שנאמר, במקרה הכינותי, הכינותי מראש, לא יודע איפה כתוב כזה דבר, כן? תנאי כניסה למחנות תהיה צ'יפ מעקב שיכיל את כל עולמכם, תלושי אוכל, תלושי בריאות ועוד. תנאי נוסף יהיה קבלת חיסונים כמובן. והופס, סדר עולמי חדש, בלי שהרגשנו כלל. כן, אני לא יודע כל כך לומר שבאמת שבתאי אב צודק בכל מה שהוא אומר כאן לגבי הריסת בתים ומחנות, אבל כל פנים בהחלט אנחנו רואים פה חיילים של הסדר עולמי. זה מגיע מהרבה כיוונים,
מגיעים למר חיפה, עם צוללות, עם עוניות, בלילות, וכנראה שהם משתלבים ומזדחלים אל תוך פנימה בתהליך הדרגתי, אל תוך, מתמזגים לתוך המערכת האכיפה, אכיפת החוק, והם בעצם ממירים אותה אט אט לשלטון עולמי, של סדר עולמי חדש גם בישראל. כתב רבי משה דוד וואלי, מחכמי איטליה, תלמיד חבר של הרמח"ל לפני כ-300 שנים, בספר הליקוטים, עמוד תקט"ו, כך: ומטבת ועד תשרה הם תת חודשים. והוא סוד אומרם ז"ל, אין בן דוד בא עד שתפשוט אדום הרשע על ישראל תת חודשים. שנאמר, לכן יתנה מדת יולדה ילדה. והוא על ממש ברזה דאמרן, וכעניין שנאמר, הרכבת אנוש לראשנו. ביתר רחב ישבון בני ישראל, והוא סוד הטוב שבאותה קליפה שחוזר אל הקדושה בעמלו והגיע כפיו של המברר, שהוא בעצם משיח בן דוד. וברזה דה נזכר בפסוק ראשון בעניין אומרו, ואתה בית לחם אפרתה, צער להיות מאלפי יהודה, ממך לייצא להיות מושל בישראל ומוצאותיו מקדם ימי עולם. ונכתב על ידי הרמ"ד וואלי, ספר הליקוטים, סדר זמנים וכוונות, עמוד תקט"ו. אנחנו שואלים את עצמנו, מתי יהיו אותם תת חודשים? האם הם כבר התחילו? האם ייקח זמן עד שהם יתחילו? האם זה עוד הרבה שנים? האם זה קרוב? ובכן רבותיי, אני רוצה לומר לכם שלפי כל הסימנים, תשעת החודשים הללו קרובים מאוד. אנחנו לא די שאנחנו רואים במציאות מהלכים שהולכים ומתרקמים לנגד עינינו, שמראים ומעידים כבאלף עדים על כך שהכיבוש העולמי של מה שאומרת הגמרא במסכת סנהדרין, אין בן דוד בא שיתפשט המלכות בכל העולם כולו תשעה חודשים. כמובן המלכות רומי הרשעה שהיא מלכות פגנית, שלה אני קורא סדר עולמי חדש. מכיוון שברומא נמצא מסדר הישועים בוותיקן ששולט על כל הסדר העולמי החדש, שזה בעצם האילומינטי. המסדר של לויולה, שהקים, מסדר שמאמין בסמך מם, וסבור שישו הבן שלו. לפי מה שלמדנו מתוך דברי הגמרא במסכת סנהדרין פרק חלק, משיח בן דוד מתגלה לגאול במוצאי שביעית. הגמרא אומרת מוצאי שביעית בן דוד בא. אם כן, אותם תשעה חודשים אמורים להיות בשנת השביעית, מחודש טבת ועד חודש אלול. כך שמיד בתום התשעה חודשים הללו, מתחילה שנת מוצאי שביעית. האם אנחנו כבר שם? האם בקרוב שנת השמיטה, האם בקרוב בשנת השמיטה התשפ"ב, שהיא שנת שמיטה, יחלו בחודש טבת עד אלול תת חודשים? בואו נצפה לגאולה בבחינת תחישנה. הכוונה היא לכל רגע ממש. כי אנחנו מצפים לגאולה ברחמים. אך עדיין צריך גם להבין שישנה אפשרות אחרת של גאולה בבחינת בעיתה ובזמנה, כן? מסתמנת מיד במוצאי שביעית, שהיא תחילת התשפ"ג. לכאורה על פניו, כך הם פני הדברים. אולם בעיון בספרו של רבי משה דוד וואלי, הדברים הרבה יותר קרובים. לפי דברי רבי משה דוד וואלי, מספר לנו שהדבר יערה דווקא בשנה השישית לשמיטה שהיא תשפ"א, ודבריו מסתברים. מסיבה אחת, לא אני צריך לתת לו ציונים, אבל מכיוון שהזוהר כותב מפורש שמשיח בן דוד מתגלה ואחר כך נעלם לי"ב חודש, כפי ש... מי ששמע את ההרצאה שעל כוכב יעקב, או ניבירו, כפי שהגויים קוראים לזה, אנחנו קוראים לזה כוכב יעקב,
סיפרתי על התגלות המשיח, וסיפרתי שתהיה לו התגלות ראשונה, ואחר כך הוא מתעלם ליוד בית חודש, לפי דברי הזוהר, ושוב פעם מתגלה בפעם השנייה לגאול את ישראל. לפי דברי רבי משה דוד וואלי, הוא מספר לנו שהדבר יערה בשנה השישית לשמיטה, שהיא תשפ"א. לפי דבריו, מחודש טבת של שנת תשפ"א ועד חודש אלול, הם התשעה חודשים. אכן, לפי דבריו, התגלות מלך המשיח בפעם הראשונה תהיה בחודש תשרי של שנת התשפ"ב. מתי בדיוק? יום הכיפורים. יום הכיפורים הוריד משה רבנו את הלוחות. ההורדה מהשמיים הייתה, גם על מלך המשיח כתוב, וארו אמן עני שמיה כבר ברנה שתה. ההורדה של הלוחות על ידי משה רבנו הייתה ביום הכיפורים, הלוחות השניים, וכן על זה הדרך גם כן ביום הכיפורים של שנת התשפ"ב עתיד להתגלות משיח בן דוד. למעשה ידוע לנו מדברי הזוהר שהזכרתי בהרצאותיי על כוכב יעקב, מתקרב כי המשיח יתגלה ולאחר מכן יתכסה לי בית חודש, ושוב יתגלה לגאול את ישראל, גאולת עולמים, את כל צאן מרעיתו, ובכלל את האנושות ממלכות הרשע ומכל זרועותיה האפלים הפועלים לדילול האנושות ולהשמדת רובה ככולה, ושעבודה הטוטלי של כל היתר. יוצא לפי חישוב של דברי הרמ"ד וואלי, שהמשיח עתיד להתגלות בתשרי התשפ"א ביום הכיפורים, ואז להתכסות שוב למשך כל שנת השמיטה, שהיא שנת התשפ"ב, למשך י"ב חודש עד יום הכיפורים של התשפ"ג. כן? כפי שכותב הזוהר, ושוב י"ב חודש, ושוב חוזר מתגלה, כפי שאמרתי, בשנת התשפ"ג, היא תחילת שנת מוצאי שביעית, כי תשפ"ב זה שביעית, מוצאי שביעית בן דוד בא, ושמעת הגמרא מסרת סנהדרין. אינני אומר זאת כנביא חלילה, ואף לא קובע זאת במסמרות החוכמה, אלא רק מתוך עיון בדברי רמ"ד וואלי, ומתוך תקווה גדולה לישועה, ומתוך ציפייה גדולה לגאולה, אני אומר לכם מאזינים, בואו נקווה שמדובר במחזור השמיטה הקרוב ולא במחזור שמיטה הרחוק יותר, מפני שזו חובתנו לצפות ממש בכל יום, אבל לפחות אם לא בבחינת אחישנה, אז צריך לצפות בבחינת אחישנה, גם לגאולה בכל יום שיבוא ברחמים, וגם בעיתה כפי שהגמרא בסנהדרין, מסכת סנהדרין פרק חלק מבארת, והעיקר שכבר תבוא הגאולה. אז מה אמור לקרוא 40 יום לקראת תום תשעת החודשים, מתחילת ראש חודש אלול ועד יום הכיפורים? באותם ימים, אגב, אלו ימים שאנחנו אומרים סליחות בהם. מתחילים בראש חודש אלול ומסיימים ביום הכיפורים. אנו כבר נמלט למדבר מהערים החכמות מהדיקטטורה של הסדר העולמי החדש, מה-G5 חיילי הסדר העולמי החדש ישלטו פה ובכל העולם. אנחנו נברח אל המדבר. לכן כך מספר לנו מדרש משיח, בין אם נעים לנו לשמוע ובין אם לא נעים לאוזן, כדאי שהאמת תורה לנו את דרכה. הסיבה לכך היא מפני ש שם אנו עתידים לקבל את משיח בן דוד עם אליהו הנביא, ממש כפי שקיבלנו את התורה הקדושה במדבר. כך גם נקבל את גלות המשיח לכלל ישראל, ממדבר מתנה, ועם מתנה נחליאל ומנחליאל במות, כפי שכתוב בפסוק. ומתוך ביטול החומר ומתוך הענבה וההתבטלות לבורא עולם, ממש כמו מדבר. לסיכום, אנו היום בשנת תשפ"א, חודש תמוז, אולם תשעת החודשים בהם תשלוט מלכות הרשעה של הסדר העולמי החדש על כל העולם יתחילו בשנה הבאה תשפ"א מחודש טבת ועד חודש אלול.
התגלותו הראשונה של משה בן דוד אמורה להיות ביום הכיפורים במדבר. אנו אמורים להיות 40 יום במדבר מראש חודש אלול ועד יום הכיפורים, בו תהיה התגלות הראשונה יחד עם אליהו הנביא. משיח נעלם לאחר התגלותו להיות בית חודש, כפי שלימד אותנו הזוהר, וכן כל שנת תשפ"ב בתחילת שנה, כן, הוא ייעלם. ובתחילת שנה תשפ"ג, יום הכיפורים, 10 ימים אחרי ראש השנה, כתר חוכמה בינה, חסד גבורה תפארת, נצח עוד יסוד, מלכות, ויום המלכות, יום הכיפורים, וכל 10 ימים התשובה, מראש השנה ועד יום הכיפורים, ביום הכיפורים התגלה משה בן דוד בפעם השנייה, בעמוד האש מן השמיים. יום הכיפורים הוא יום הורדת הלוחות השניים על משה רבנו, ואז יחל לגאולת ישראל והאנושות גאולת עולמים. עוד מספר לנו רבי משה דוד וואלי על אותם הימים של התגלות המשיח בפעם השנייה. וכותב, וזה סוד גם כן של שבירת הכלים מתשרה ועד ניסן. שמאל דוחה. מגיע המלך המשיח. מתחיל לפעול בפעם השנייה. דבר ראשון זה שמאל דוחה. ברז הדכתיב התנערים מאפר. ואחר כך, חצי שנה אחרי זה, מניסן ועד תשרי, מתשרי ועד ניסן, שמאל דוחה. מניסן ועד תשרי, שאחריו, התשפ"ד, זה ימין מקרבת. אז על החלק הראשון כתוב התנערים מאפר, ועל החלק השני כתוב קוי שבי ירושלים, מניסן ועד תשרי. ואז, ולבסוף, היפתחי מוסרי צווארך, נוכל להוריד את העול מעל צווארנו, בחודש תשרי של התשפ"ד, שהשכינה העליונה מתעוררת בחודש זה, לתת חירות אל הבנים היקרים, וכן על דרך זה עד גמר כל הבירורים. כי אם השם החסד והרבה עם העובדות הוא עבדי את ישראל מכל אבונותיו. כך כותב רמד וואלי בספר הליקוטים, סדר הזמנים והכוונות, עמוד תף קוף תת וו. בביאת המשיח הוא ישעבד את המלכויות תחתיו, ויעביר את המלוכה לאלוהי השמיים. השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. ימות המשיח, עולם הטבע עדיין כמנהגו נוהג, עם ישראל שווים בתשובה שלמה לבורא עולם, השם יתברך. בית המקדש נבנה בתפארתו על ידי משיח בן דוד, מקדש עצים ואבנים, ועל מקדש אש יורד עליו מן השמיים כנשמה לתוך גוף. כל העמים באים לעבוד את השם בירושלים, כי ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים. משיח מקבץ את הגלויות ממדבר ארץ העמים, ובכלל את כל נדחי ישראל לשבטיו. האומות מכירים בגדלות ישראל כממלכת כהנים וגוי קדוש המשרתים אותם על מנת שיעשו את עבודת הכהונה, ומשרתים את עם ישראל ומשרתים אותם על מנת שיעשו את עבודת הכהונה, לחבר ולקרב ככהן המקרב על ידי הקורבן את האדם אל אלוקיו. כך יעשו עם ישראל כממלכת כהנים לקרב את האנושות כולה, וקשרו בין האלוקים והאדם ככהנים במקדש. וראו זרים צונכם, למעשה אומות העולם מבחירתם ומרצונם ירצו להסתופף בצל קורותינו, ולרצות לסייע בעדנו מבחינה חומרית, שאנו נתרכז בעבודת השם ובחיבור בין האנושות לאלוקות, בין הבריאה לבורא, בין הברואים לבורא. בימיו של מלך המשיח יש שלום בעולם מן ההר ועד אפסי הארץ, כמו שם בספר תהילים, ולא יישא עוד גוי חרב אל חרב ולא ימדוד עוד מלחמה, שאומר הנביא, ומלא הארץ דעה את השם כמים לים מכסים, כולם ידעו אותי, נאום השם. עד זמן תחיית המתים בסוף האלף השישית,
שלוט מלכות מלכות שמיים, מלכות בית דוד, ומשם העולם ישתנה לחלוטין מבחינת עולם הבא, שעין לא ראתה אלוקים זולתך. העולם הבא אמור להיות פה, הנצחיות אמורה להיות פה, יבולה מוות לנצח, מחה השם אלוקים דמעה מהכל פנים. למעשה, אנחנו למדנו שישנם שני משיחים. משיח בן יוסף, שהוא בעצם, כך כותב הרמח"ל, הוא תיקון עץ הדעת טוב ורע, ואילו משיח בן דוד שהוא עץ החיים. האחדות ביניהם תהיה לאחר תיקון עץ הדעת טוב ורע, כאשר יפריד משיח בן יוסף את הרע מהטוב וישאר רק טוב לבד, כך כותב הרמח"ל. לפיכך, משיח בן יוסף, על מנת להפריד בין הטוב לרע, ליטול את הטוב ולסלק את הרע, אמור היה לכאורה למות על מנת לתקן את עץ הדעת טוב ורע ועל מנת להפריד את הטוב מהרע. אבל במשך הדורות, אומר הרמח"ל, כבר הפרידו חכמי ישראל לדורותם ובכללם המקובלים את הטוב מהרע, ולכן משיח בן יוסף אין לו צריך למות יותר. במילה נכלל עץ הדעת טוב בתיקונו בעץ החיים. על פי תורת החסידות, ישנה אפשרות שמשיח בן יוסף לא יבוא כאדם נפרד, אלא הוא נכלל בנשמת משיח בן דוד, באותו אדם. מכיוון שמשיח בן דוד הוא בבחינת עץ החיים, משיח בן יוסף בבחינת עץ הדעת טוב אחר תיקונו, הוא נכלל בעץ החיים. אבל ייתכן שיבואו כשני אנשים. גם זו אפשרות. לאמיתו של דבר, יש אפשרות כזאת שמשיח בן יוסף יגיע, כן, משיח בן יוסף יפעל בדרכי טבע, ומשיח בן דוד פועל בדרכי נס. ברשותכם, אני רוצה להתייחס למסר שמעביר דניאל האוטיסט מטט תמוז תש"פ. אמנם אנחנו באמת מתייחסים בהסתייגות לדברי, בהסתייגות מה לדברי האוטיסטים. צריך לדעת שמדובר בעם הנבואה, תמיד ישנה נבואה בצורה כלשהי, אבל מכיוון שאנחנו בגלות, הנבואה היא בשברי כלים, ולכן היא באה על ידי תינוקות, ציפורים, או על ידי שוטים. אוטיסטים הם למעשה, ראינו שהם מחוברים, יש עדויות לכך שהם מחוברים לעולמות עליונים, נשמות גבוהות שבאות ומספרות לנו מתוך החיבור האלוקי שלהם אל השמיים מה הולך לקרות. לא כל הדברים, הם לא מדייקים בזמנים, כדי שלא מדובר בנביאים, ואין לנו נביא בישראל, אבל כל פנים, סדר המאורעות בהחלט יכול להיות, ודברי המוסר שלהם חשובים. אנחנו צריכים להתפלל, אומר דניאל, המצב מאוד קשה, רוב האנשים לא תופסים מה קורה. אם הם לא יעשו תשובה, אז השם יכריח אותם לעשות תשובה עם הרבה סבל ודמעות. איזה עולם קשה, עולם ששולטים בו אנשים הכי רשעים שיכולים להיות, והם גלגולים של הרשעים מכל הדורות. מה שהכי מפחיד הוא שעם ישראל לא מבין, מעטים מבינים, הרוב לא מבינים. כך אומר דניאל, יהודי ארצות הברית, אני מדבר עליכם עכשיו, החיים שלכם לא יחזרו להיות מה שהיו, זה רק נראה שחזרנו לשגרה. לכל העולם יש מה לדאוג, הגויים שונאים אותנו ואנחנו לא תופסים את זה. אתם חיים באמריקה וחושבים שיש לכם זכויות, ואני אומר לכם שאין לכם שום זכויות. אתם חושבים שאתם קודם כל אמריקאים ואחר כך יהודים. עוד מעט אתם תראו זאת בצורה קשה ביותר. אתם חושבים שאתם שייכים לארצות הברית עד הגאולה השלמה? זה לא ככה.
השם רוצה שתראו געגועים לארץ ישראל. אתם צריכים באמת להגיע לפה, אפילו אם תצטרכו להגיע ולגור באוהלים. כי הגאולה ממש קרובה, והמשיח כבר פה. אתם חייבים לקום ולצאת בלי פחד, כמו שיצא ממצרים. אם תבואו עכשיו, תשרדו בדרך הקלה ויותר. אבל אם תחכו יותר מדי זמן, אז אוי לכם. השם שולח אותנו לגלות. זה היה עונש, כי ירדנו רוחנית. ובחרנו להיות דומים לגויים, ואחר כך עברה עלינו השואה. וכעת אנחנו באותו מצב. מי שרוצה להציל את עצמו, שיעלה לארץ ישראל. עם ישראל המצב הולך להיות מסוכן בעולם. במיוחד לאלו שלא מאמינים בהקדוש ברוך הוא. יש קורונה, אבל הרוב שנפטרו פשוט נרצחו. זה לא נגמר. יביאו עוד מחלה, וכבר התחילו לאיים עלינו על מחלה חדשה. וזה בשביל להפוך אותנו לעבדים. ייקחו מאיתנו את החופש. עם ישראל המצב כל כך קשה, תחזרו להקדוש ברוך הוא. אם עם ישראל עשה תשובה, אז אין לנו מה לדאוג. אבל אם נחפש את הגשמיות ואת הפריצות, אז אני לא יודע מה יהיה. אני מאוד מודאג. צריך להאמין שאין עוד מלבדו. וחייבים להיות לגמרי עם הקדוש ברוך הוא כדי להינצל. יכול הגשמיות עוד מעט תיעלם, ונעלה ברמה הרוחנית למקום גבוה מאוד, ואז נבין שאין עוד מלבדו, ונהיה יותר קרובים לאמת. והכוח הרוחני הזה, שהשם ייתן לנו, יעזור לנו לעבור את התקופה הבאה הקשה ביותר, כי זאת תקופה שאנחנו נהפך ליהודים כפי שהיינו במדבר, שמשה רבנו היה המנהיג שלנו, היה מן, בר מים, היה כל מה שאנחנו צריכים, נראה ניסים גדולים ומיוחדים. אני מתחנן לפני עם ישראל, תחזרו הביתה, המשיח פה ומחכה. השם עדיין לא נתן לו את הסימן להתגלות, אבל עם ישראל תחזרו לפה. אתם לא תפסידו. עם ישראל, אני מדבר אליכם עכשיו, תקומו, תארזו את המזוודות, תחזרו לארץ ישראל עכשיו, מרגע זה לארץ הקודש, עכשיו לא לחכות, לא לעשות חשבונות. אמנם אנחנו סובלים מהקורונה, אבל יש דברים הרבה יותר קשים בעתיד הקרוב, כי אנחנו עם קשה עורף, ולא רוצים לחזור בתשובה. אז אני מבקש מכם, תחזרו בתשובה. עד כאן דבריו של דניאל, ואני רוצה לומר לכם מתוך, גם מתוך דבריו, אבל בכלל, ייתכן מאוד, שעם ישראל יצטרך להיות 40 יום במדבר. 40 יום כנגד 40 שנה שהיה עם ישראל במדבר. 40 יום מראש חודש אלול ועד יום הכיפורים, ממש כנגד אותם הימים שאנחנו הספרדים אומרים סליחות. 40 יום כנגד אותם 40 יום שעלה משה למרום, מראש חודש אלול ועד יום הכיפורים, שבו הוריד את הלוחות מן השמיים. כך ממש עתידים אנחנו להיות במדבר, במדבר מתנה נחליאל, נחליאל במות. ושם יחזרו לנו ניסים. שם שוב פעם תחזור הנהגה של שם הוויה. תתגלה לנו כל המפחדים וכל המבוהלים. אין לכם סיבה להיבהל. שם אנחנו נכנסים תחת כנפי השכינה. זוכרים שאמרנו שהשכינה עוזבת את הגלות. ובעולם יהיה כאוס גדול, תהיה אנדרלמוסיה, ולמעשה תהיה שואה עולמית, יהיה דילול אוכלוסין. שם תהיה שואה. כאן בציון תהיה הפלטה. אבל גם אם אנחנו נאלץ לברוח למדבר, מתוך הערים החכמות, מבחינת הווה נתחכמה לו, שרוצים לדלל אותנו, אל תשכחו שכאשר מה שהיה הוא שיהיה, ממש כמו שבמצרים, הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו משם, ממצרים, מהמצרים, מהערים החכמות, מהווה נתחכמה לו אל המדבר 40 שנה, ושם עשה לנו ניסים, ממש כך אותם ניסים יחזרו גם באותם 40 יום, לקראת הגאולה, לקראת התגלות משיח בן דוד. המן, הבערה של מרים, וניסים גלויים, כפי שהיו ענני כבוד וכו'. ההנהגה הניסית של שם הוויה עתידה לחזור. אנחנו כרגע לא יכולים לדמיין את זה. אבל דו לכם, רבותיי,
צריך להתחזק בציפייה לישועה, בציפייה לגאולה, להתרכז בעיקר. הגם שגזרות נגזרות עלינו כרגע, הגם שיש פה צירי גאולה, וכפי שאני דואג לחזור ולומר, אם ראית הדור שצרות רבות באות עליו, כנהר חכה לו. אנחנו עוברים תהליכים מאוד לא פשוטים, אבל הדור הזה ציפינו, הדור הזה חיכינו. אנחנו אמנם כאן עומדים לפני מפגש אחרון עם המלאק, מפגש עם הרייך הרביעי. כן, אני לא פוחד לומר את זה. אני לא פוחד לומר את זה כשאנשים בתרדמת וחושבים שבאמת אין שום דבר ואין כלום. האנשים האלה ישנים. לא משנה אם חלקם אפילו רבנים. זה בכלל לא משנה, הם התעוררו. הם התעוררו יותר ויותר ככל שהם יראו את האכזריות, ככל שהם יראו יותר את האנדרלמוסיה, ככל שהם יראו יותר את הזדון ואת כוונת הזדון כלפי האוכלוסייה, את המלחמה, הכרזת המלחמה על האוכלוסייה. לאט לאט אנשים יבינו. רבותיי, האמת היא, כפי שאני אומר, אין לנו מה, אין לנו עסק עם הממשלה, אין לנו עסק עם השלטון. הם לא יוכלו לשנות את דרכם. הם נשלטים. אתם מערכות גדולים מהם, מערכות גדולות מהם, על ידי סדר עולמי החדש ששולט בממשלות, ופועל דרך החוק לבצע את הפשע, פשע נגד האנושות. אין ספק שמה שאנחנו צריכים לעשות, זה לעורר את עם ישראל, להתעורר לתשובה בעצמנו. אנחנו פונים לעם, מלמטה תבוא הגאולה, מהעם. אתה היהודי הפשוט ששומע אותי, את היהודייה הצדיקה ששומעת אותי. אתם אנשים ששומעים אותי ושואלים את עצמכם מה עושים? להתעורר, לחזור בתשובה, לשמור תורה ומצוות. כי לנו יש כוח. אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם השם נזכיר. הם קראו ונפלו, ואנחנו קראנו ונתעודד. כי לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוחי אמר השם צבאות. רבותיי, אנחנו צריכים לדעת שיש כוחנו בפינו. אל תראי תולעת יעקב. וכוחנו בפינו אם נתכנס. לא להפגנות. להצרות תפילה, להצרות תשובה, לתפילה, לבטל גזרות, כדי שהגאולה תהיה יותר ברחמים, יותר בחסד. חסד ורחמים. וכדי שעם ישראל יותר יתעורר ויותר נשמות ינצלו. מהמלחמת גוג ומגוג, מלבול הדעות, ומים החושך. כדי שעוד נשמות יחצו את ים החושך ואת ים הבערות, ויגיעו למקום מבטחים בנשמתם, ויזכו לחיי נצח. אני מודה לכם על ההקשבה, ומקווה שהפנמתם. יהי רצון שבאמת דבריי ייכנסו בלבכם, ותשמעו היטב את הדברים, ותיקחו לתשומת לבכם. השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. רבותיי, תשובה זה לא מילה גסה. התקשורת הפכה אותה למילה גסה. קונספירציה זה לא, זה קשירת קשר לפי המילון. קשירת קשר זה לא אומר שקר. זה בדיוק הפוך. קשירת קשר זאת עובדה. אנחנו חושפים קשירת קשר. אנחנו לא קונספירטורים. הקונספירטורים זה מי שפועל בדרכי קשירת הקשר. אנחנו חושפים את קשירת הקשר. אנחנו לא מדברים על תיאוריות, על תיאוריית קונספירציה. אנחנו מדברים על קשירת קשר עובדתית. כדאי להתעורר, כדאי להבין את המצב בדור, כדאי לדעת את האמת לאמיתה, ולהתחזק בירת שמיים, ולשוב אל אבינו שבשמיים שמחכה לנו אלפי שנים, אורו ישנים מתרדמתכם. יהי רצון שנזכה לגאולה שלמה, וכמה שיותר נשמות יהודיות ינצלו. אני עושה את זה בבחינת ואהבת לרעך כמוך. אני עושה את זה בבחינת חסד לעם ישראל, כדי שכל מי ששומע, כל מי ששומע ייקח אל ליבו, ויתעורר וישוב אל השם. תודה רבה לכם.